שלום לכולם, כאן דוקטור דרימר, רפואה אולטימטיבית. היום היה לי מקרה מעניין, פשוט מאוד, של התקופה הזאת. כי הכל זה התקופה הזאת. שימו לב איך הדבר מתגלגל ומעמיק ומעצים מה שקורה לנו מסביב. ואיך זה משפיע לנו על הבריאות. נכנסה היום אלינו מטופלת נהדרת שלנו, שאמרה לי, אני חייב לדבר איתך שנייה, אני בפחד וחרדות. היא באה לדברים אחרים שנטפל בהם. אבל הדבר שהציק לה הכי הרבה היה פחד וחרדות. שאלתי אותה, מה הפחד שלך ומה החרדות שלך? היא אומרת, מהתקופה, מהמצב, כל פעם זה רק נהיה יותר גרוע. יש יותר דברים ויותר הגבלות יש עלינו, ואני לא יכולה להכיל את זה. משפט מפתח, אני לא יכולה להכיל את זה. ומשם הלכנו, והראיתי לה שהחיים יהיו למעלה והם יהיו למטה. הם יהיו למעלה והם יהיו למטה. כל חיינו הם כך. החוכמה היא, בתוך כך, זה להישאר בקו באמצע, לעומת לטפס להי שזה טוב, ולרדת לרע שזה רע, ולהתנדנד בין הטוב לרע כל הזמן בחיים האלה. אז אני אומר לה, תישארי. באמצע. זה לא פשוט, כי זה אימון, זו תפיסה חדשה, אבל זה יעזור לך מאוד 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 לעשות את השינוי בתפיסה, כי לא בטוח שבזמן הקרוב זה הולך להיות יותר טוב באיזושהי צורה, בעולם החיצוני, או במה שמתרחש בחוץ, שהוא מחוץ לשליטתנו. מה שבשליטתנו, זה להישאר יציבים בלתי מעורערים בתהליך הזה. וזה גורם מפתח לחיזוק מערכת העצבים שלנו, לחיזוק מערכת החיסון שלנו. תוך כדי זה גם להתאמן פיזית. תוך כדי זה לסנן את מה שאתם שומעים ורואים. לא כל מה שאתם שומעים ורואים זה אמיתי. תדעו לסנן. וכך אתם שומרים על המצב המנטלי שלכם, חזק ויציב, בלתי מתערער מעליות ומורדות שמנהלים אתכם מבחוץ. עוד פעם, מה שמתרחש בחוץ אתם לא יכולים לשלוט בו. מה שמתרחש בפנים אתם יכולים לשלוט בו. תישארו יציבים בין העליות והמורדות. תודה שצפיתם.